אני ידידיה, ואני איבדתי את כל המשפחה שלי והרכוש שלי כשהעיר סדום הושמדה. כל המשפחה שלי נספתה במבול. כל החברים שלי. כל מי שהכרתי בעצם. אני לוט. אלוהים הפך את אשתי לנציב מלח. כי היא עשתה את החטא הגדול ביותר בעולם של להסתכל לאחור. כן? הנה, ככה. עכשיו היא תבלין. מדי שנה מיליוני אנשים סובלים מאלוהים. אני עונן, ואלוהים פשוט הרג אותי, ככה סתם, בלי סיבה. אני לא מבין למה. גם בימינו מיליוני אנשים מאבדים את כל עולמם בסופות, רעידות אדמה ומחלות שגורם אלוהים. אנחנו כאן, באגודה למלחמה באלוהים, מנסים לעשות לזה סוף. המדענים שלנו עובדים יומם וליל בניסיון למצוא תרופה לבעיה החמורה הזאת. עם העזרה שלכם, נוכל להתקדם לעבר עתיד טוב יותר ולספק את הסיוע הכל כך דרוש לקורבנות שלא שפר מזלם. ביחד, נוכל סוף סוף לנצח את אלוהים. לנצח את אלוהים! כל השנים. מה איתך, כל השנים האלה? יכולת לשלוח איזה עבד, אה? כן, אבל לא יודע, הייתי בטוח שאתה... זה, שאתה שונא אותי. למה שונא? בגלל כל הסיפור הזה שהיה. לעזוב, עזוב, זה כבר מאחורינו, חלס עם זה, נגמר. כן. העיקר שאנחנו שוב ביחד, כל המשפחה. לגמרי. אללה, יצחק שלי. אבא, הוא אמר, העיקר שאנחנו כל המשפחה ביחד, שאנחנו ביחד. לא, לא אתם. כן, אני כבר אגיד להם, עכשיו. הוא עדיין עם הזה. מה זה עדיין? זה הולך ולהיות יותר גרוע הסיפור הזה, אתה לא מבין? מה אתה אומר, יא אללה? ילדים, מהיום צריך להתלבש רק עם סעיפים וכפפות. גם בקיץ גם כן, נכון? בסדר, אבא, בסדר. מה? כן, הנה אומר להם. כה אמר אלוהים. כן. מהיום אסור להסתכל אחורה. מה יש אחורה? אין, אומר לו. אז למה ככה אתה מסתכל? אמרתי להם, לא אמרתי להם. אבא, תירגע. אין פה אף אחד, אתה רק מדמיין. אתה זוכר שדיברנו שאתה מדמיין לפעמים? כן, אין אף אחד. כל היום טל-טל-טל-טל-טל-טל-טל. מה? כן, גם כן. עוד סיבוב, עוד סיבוב. אמר, הוא אסור מהיום להגיד סמך. צריך להגיד פאמך. בסדר, אבא, בסדר. לא בסדר, בסדר. בסדר, בסדר. בסדר, אבא, בסדר. בסדר, אמרתי להם, עכשיו תקנו, לא ראית, וגם כן. נמשיך עם אחר. מה, אבא, אבא, מה, מה? כל בהם זכר. כשיגיעו ליום השביעי לילדו, צריך לקצוץ לו את הקצה של האף, לעשות לו חור מנחיר. לעשות לו חור מנחיר. אבא? אבא? אבא. קפוט? לא. לא, לא, לא. לא, יצחק. לא. די, די. איפה היינו? אמרתי, וואלה, שהעיקר שאנחנו ביחד שוב.
לגמרי, ועכשיו נוכל לחיות בשלום, אנחנו ובנינו ובני בנינו ובני בני בני בנינו. יו, איזה קטע, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. עלי, איך התגעגעתי לקטעים האלה שלנו, מה? יש מהר, מהיום אף אחד לא יפריד בינינו, אף אחד. אשכרה, אח שלי, אשכרה. אה? אוקיי. מה, הוא עוד חי? עוד חי, מה? אבא. אלוהים ציווה עליי, לפני מותי, להוריש את כל הארץ כולה, רק לך, בני, רק לך, בני. אה? למה הוא עשה את זה? למה הוא הוריש הכל לי? לא, מה קרה לך? הוא אמר שהוא הוריש את הארץ רק לי. מה לך? מה אתה עושה צחוק? לא שמעת עכשיו מה אדוני אמר? בטח שמעתי, עכשיו שמעתי. מה? ישמעאל! ישמעאל? לא שמעת, הוא אמר לא לישמעאל. נכון? בשום פנים ואופן לא לישמעאל. הוא אמר, הוא הדגיש, בשום פנים ואופן לא לישמעאל. מה? מה אתה אומר? ג'יהן? מה זה ג'יהן? ג'יהד? למחות את זרעו, כן, כן, אני אמחה. על הכיפק, בסדר, ג'יהאד. אני לא אשאיר זכר, אל תדאג, בסדר. ולהיכנס חזק. כן, כן, אני אעד אצלי, בסדר, אני בסדר. בסדר, לא, עשית עד הסוף. אני לכיפק, בסדר, במלחמה. צריך לסגור את הדברים האלה לפני. חברים, חברים, עוד שעתיים, נגמר המנדט. אנשים מחכים פה כבר. בואו נכריז על מדינה. כן, אם לא תקטעו אותי אחרי כל מילה, אז אנחנו נספיק. בסדר, מה אתם מסתכלים רק עליי? גם כן יופי, תאשימו את הגמד. תמשיך, תמשיך. גולדה, תרשמי. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, ללא הבדל דת, גזע ומין. וגובה. ינקל, אנחנו כבר סיכרנו את זה. לא מכניסים את הגובה. סליחה, הייתי לא סיכמו שום דבר כזה. גולדה, תרשמי, ללא הבדל דת, גזע, מין וגובה. אל תרשמי שום דבר. מה? מה, לזכויות של האנשים והערבים אתה דואג, אבל הגמדים שידאגו לעצמם, אה? זה לא קשור, זה עניין של קצב. ללא הבדל דת, גזע ומין. תתתתי, זה שלישייה, זה יושב טוב באוזן. אז מה אני אגיד לך? אז תוריד את הגזע. תעשה את זה ללא הבדל דת, גובה ומין. תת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 
שכל האתונות שלך התפגרו. האתונות שלי מתו? באמת? אוי, הייתי כל כך קשור אליהם. גם הכלב מת. בדי? בדי מת? הוא היה כמו אח שלי. באה רוח חזקה והבית שלך התרסק. הבית שלי התרסק? כל הבית? איש, רק לפני שבוע גמרתי לשלם על הפרגולה. הבית שלך התרסק על הילדים שלך. הילדים שלי מתו. יופי, סתכל לשם, סתכל. אתה רואה שם? תראה מצלמה? סתכל לשם, אתה רואה? חייך למצלמה, יום, אכלת לוקוס! אתם הדבר הזה. אז מה, עבדתם עליי בעיניים? לא. Quando le reni mero dal campo salia mirava e nel cielo ieri Poker tov lachem Shalom kvodo tayinu im nochali tiatz itkha besugia toranit bevadai zo lacha shani khola lecha en tzorach leagzim ma ma leagzim ish eskolot melumad khoker matematikai rofe veposek batora veastronom תדע לך שאני כל הזמן אני אומרת לו, אם אתה תפסיק להסתובב ברחובות ופעם אחת תפתח ספר, בסוף אתה תהיה מכובד כמו הרמב״ם. הרמב״ן. הרמב״ם. הרמב״ן. מה? הרמב״ן. בן. לא במ, בן. בנון. רבי משה בן נחמן. מי? הרמב״ן. לא הרמב״ם? לא הרמב״ם, הרמב״ן. איזה פדיחה, הייתי בטוחה שאתה הרמב״ם. אין צורך להתרגז, זו טעות נפוצה. אנחנו שכנים, הוא גר קומה מעליי. אז אתה מן חקיין כזה. לא, בכלל לא. גם אני איש אשכולות. גם אני חוקר, מלומד, רופא, מתמטיקאי, פוסק בתורה. ואסטרונום. תרצו להיכנס? שמע, אני רציתי לשאול את הרמב״ם שאלה תורנית, אז אל תעלב פשוט, מה יש לי לשאול את הרמב״ז? הרמב״ן, לא הרמב״ז, הרמב״ן. הרמב״ז? ברכות לרגע ספרך החדש. תודה, תודה. אני עמלתי על הספר הזה שנים רבות, ימים כלילות. אנא, אמורנה לי, אישי היקר, מי זה ברך אותי בזר נפלא שכזה? מאיפה אני יודע? זה כתוב פה. לרמב״ם הגדול אוהבים אותך מאוד, ממשה עד משה. הרמב״ן, הרמב״ן, הרמב״ם זה למעלה, קומה למעלה, רמב״ן. אני הרמב"ן. אני יודע. באמת? כן, רבי משה בן נחמן. בדיוק. איש אשכולות, מלומד, חוקר, רופא, מתמטיקאי. ואסטרונום. הצגת את כל היהדות בוויכוח ברצלונה. בדיוק. הוכחת לוותיקן ולמלך ספרד שישו הוא לא משיח ושהנצרות שלהם היא סתם קשקוש. בדיוק. בגלל זה מלך ספרד נותן לך צו גירוש. בדיוק. מה? יש לך 20 דקות להרוז את כל העניינים שלך ולעוף מכאן. מכאן, לא מכאן, מכאן, לא עוף מכאן. בדיוק. ארכיאולוג, או כל מקצוע אחר שמשלב הטרדה מינית. אם לא הייתי רואה צאן שכל הכבשים שלו מתו, הייתי שמח להיות רפתן שכל הפרות שלו מתו. אם לא הייתי משורר, הייתי רוצה לעשות משהו יותר גברי, משהו עם הידיים. מניקוריסט. מצד אחד, הייתי רוצה להמשיך להגיד לאנשים מה לעשות. מצד שני, הייתי רוצה להמשיך בתחום ההתלהמות הפנאטית. אז קורצ'ר. אם לא הייתי מרגל, אופס, סליחה, אם לא הייתי מוכר נעליים, הייתי מרגל. נראה לי הייתי יכול לעשות מעבר די חלק לסחר בנשים. אם לא הייתי הבתולה הקדושה... אוף. ש...
שלום וברוכים הבאים לשיעור ראשון אצלנו במכון לאומנות הפיתוי הקוזאקי. עכשיו בואו נדמיין סיטואציה. שישי בערב, אתם כולכם לבושים יפה, שמתם ג'ל בשיער, לבשתם פרווה של דוף. מה אתם הולכים לעשות? נכון, אתם הולכים לעשות פוגרום בעיר היהודית. מה אתם מחפשים שם? נכון, לפגוש יהודיות. מה שנקרא אצלנו גים. בואו נשמע אתכם אומרים את זה. גים. יפה. את פה שאלות? יפה. עכשיו, בגים עם יהודיות יש שלבים. יש השלב הראשון שזה KC, זה kiss close, שזה לסגור נשיקה. יש MC, זה make up close, לסגור מזמוז. והשלב הבא הוא כמובן ה-RC, שזה rape close, לסגור אונס. עכשיו, אנחנו כמובן לא פונים רק לבחורה אחת, אלא עושים מה שנקרא סט. זה אומר שאנחנו מנסים כל מיני בחורות, מה שאנחנו מצליחים לאנוס, סבבה, מה שלא, חלה. לא צריך לאנוס בכוח. עכשיו אני רוצה להזמין לכאן בבקשה את חנה ל... תרגע שמה. חנלה, היא תהיה היהודייה שלנו לצורך הסימולציה, ועכשיו אני רוצה גם להתנדב מחכיתה. בוא אתה, כאן, בוא. בבקשה, תציג את עצמך. ולד. ולד, שלום ולד. בוא נעמיד פנים שאתה הולך לך לתומך ברחוב, באיזה שטטל, אחרי ששרפת בית כנסת, פתאום אתה רואה את חנלה היפהפייה יחסית ליהודיה. איך אתה מתחיל איתה? לא, לא, זה לא טוב, זה לא טוב, לא, ולד, לא. אנחנו עדיין לא אונסים אותה. קודם צריך כמובן לגשת אליה, לפתח שיחה. בוא תראה לי, ולד, איך אתה פותח שיחה עם חנלה. שלום, אני ולד. מה שעה? 8:30. אוקיי, תודה. זה לא היה טוב. מי יודע מה היה חסר פה? הוא לא אנס אותה. לא. מה שהיה חסר פה זה איזה חוק שישאיר אותה בשיחה. חוק? כן. אני אדגים. שלום, אני סטס. את נראית לי בחורה חכמה. מה חשוב יותר בעינייך, סקס או אהבה? שימו לב, אני כבר מפנה את השיחה לכיוונים של מיניות. מי יודע מה השלב הבא? אתה אונס אותה! קרוב, אבל לא. השלב הבא הוא מה שנקרא אצלנו ניג. בואו תגידו. ניג! יפה. ניג זה איזושהי אמירה או משפט שנועד לעקוץ את האישה בשובבות. אני אדגים. תגידי, שמת לב שאת הולכת קצת כמו ברווס? או אפשרות נוספת. אני הולך לאנוס ולרצוח את כל המשפחה שלך, יהודייה מטנפת. בשלב הזה כבר ירד לה קצת הביטחון, והיא מסוקרנת. נכון, חנלה? איך את מרגישה? ירד לי קצת הביטחון, אני מסוקרנת. יפה. ולד, האם אתה יודע מה השלב הבא? לא להתבייש, אין תשובות לא נכונות. עכשיו את נס אותה. יפה! עכשיו אתה אונס אותה. תנוס, אך, צלצול. אך, טוב, נגמר לנו הזמן, אני מצטער, זה מה שהספקנו להיום. אל תשכחו לתרגל את מה שלימדתי אתכם, אני אבחן אתכם בשיעור הבא. חנלה, לא, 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 את נשארת פה. שמת לב שאת הולכת קצת כמו ברווץ? זקני ציון. אז ככה, אנחנו נתחיל קודם כל מהשתלטות על אמריקה. אמריקה. אנחנו נרוויח כספים, ואז
בעזרת הלוואות, בריבית דריבית. וברווחים אנחנו נקנה את הנשיא. ואחרי שנשתלט על אמריקה, אנחנו נשלח זרועות בכל הגלובוס כמו איזה נונו ברח לי. נו, איך קוראים לחיה הזאת? אז חיה הזאת, איך קוראים לה? שיש לה זרועות. מרבה רגליים? לא, איזה מרבה רגליים. חסר לך שאתה רושם בפרוטוקול עם מרבה רגליים. זה לא רשמתי. אני יודע! תמנון! בדיוק. אנחנו נשתלט על העולם כמו איזה תמנון. אני לא יודע, גולדברג. יש לך בעיה עם זה? יש כמה. קודם כל, איך הוא ינשום? מי? התמנון. אני לא ביולוג, אבל אני חושב שהוא צריך מים בשביל לנשום. אם הוא מחזיק ככה את כדור הארץ, אתה רואה? איך הוא ינשום? זה רק דימוי, צוקרמן. בשבילך זה דימוי. בשבילו זה מלכודת מוות. אתה שולח תמנון ענק ותמים למלכודת מוות בחלל. אתה מדבר ברצינות עכשיו? אתה יודע איזה כותרות זה יעשה? יהודים רצחו תמנון ענק בחלל! זוקרמן, אנחנו מתכננים להשתלט על העולם, זה לא נראה לך כותרת קצת יותר מטרידה? הרבה יותר מטרידה. הרבה יותר מטרידה. כן, כן, אולי אתה צודק, כן. אנשים באמת ייקחו יותר קשה את ההשתלטות על העולם. בסדר, אז לגבי התמנונים אני לא בטוח. זה רק דימוי, זוקרמן! בשבילך זה דימוי, בשבילם זה סיבה למלחמה. חמה כוללת! הם יעשו לנו שטפי דם עם מכריות הצמדה ויש להם גם דיו, זה כתמים בכל מקום ואתה יודע שיש להם גם מקור? זה חתיכת מפלצת החיה הזאת לא סתם בחרת בה בתור דימוי אז אתה מודה שזה דימוי שוין, אז אין לנו מלחמה עם המין התמנוני, אנחנו יכולים להמשיך במזימה שלנו? מה שוין? שוין! אוי, ברוך השם, אפשר להמשיך במזימה שלנו? אוי! לא המשיך. הם ישתו לנו את כל החסרונות אם רק נלחץ על הכפתור הזה דים יגידו שיותר כדאי להישאר עם מה שיש ולא עכשיו זה הזמן להתייאש אתה תמציא להם את כל המסמכים והפרטים שנמצאים לך במגרה אתה אזרח מיני רבים חכה בתור תיקח מספר אולי עדיף שבכלל תבוא מחר יש מדינה שבה אדם קם ופתאום מבין שהוא שייך לעם יש מדינה שבה אדם קם ופתאום מבין שהוא שייך לעם בשם הדמוקרטיה בשם הדמוקרטיה בשם הנוחיות בחסות הקדמה בשם הכסף שיוצא לנו מתוך האדמה בשם הדמוקרטיה כולם כן מתו? לא בדיוק כולם באדי! באדי, יקר שלי! באדי, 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 באדי,